תביעות בגין אובדן כושר השתכרות, אלו הן תביעות אשר מוגשות על ידי אזרחים, אשר מסיבה כזו או אחרת, אם זה רפואית או אם זו סיבה אחרת, הגיעו למצב שהם כבר לא יכולים לעבוד ולא יכולים להשתכר. חלק נכבד מאותם אנשים, יש להם פוליסת ביטוח, בגינה הם שילמו על פני שנים כספים רבים לחברת הביטוח, על פי פוליסת הביטוח. פוליסת הביטוח היא למעשה חוזה בין המבוטח לבין חברת הביטוח. במסגרת אותו חוזה קבוע מפורשות מתי על חברת הביטוח לשלם למבוטח מדי חודש תשלום עליו הוסכם במסגרת פוליסת הביטוח. בחלק גדול מהמקרים העניינים עוברים בצורה חלקה וחברת הביטוח משלמת. יחד עם זאת, יש מצבים בהם חברת הביטוח חלוקה על המבוטח. בחלק מהמקרים היא לא משוכנעת כי אכן יש בה נמצא אובדן כושר כקבוע בתנאי הפוליסה, ולאור זאת היא מחליטה שלא לשלם לאותו מבוטח את הסכומים אותם הוא חושב כי עליו לקבל. בנסיבות שכאלה יש למעשה אפשרות לבוא ולטעון כנגד חברת הביטוח להפרה של ההסכם, לדרוש אכיפה של ההסכם. כמובן שצריך לבחון כל מקרה לגופו, לבדוק היטב מה הפוליסה מכסה, לראות האם באמת ניתן לבנות פה אסטרטגיה משפטית אשר מצדיקה את הטענה שלך. מדובר פה מטבע הדברים בתביעות קריטיות עבור המבוטח, הרי בסופו של יום מדובר בו בתשלום שהוא אמור לקבל על פי הפוליסה במקום השכר שהוא היה מקבל אם כעצמאי ואם כשכיר, ומשכך אין פה מקום לטעויות. ההתנהלות פה היא הן מושתתת על דיני ביטוח והן על דיני חוזים. במסגרת ההתנהלות המשפטית הזאת לפעמים ניתן לפתור את הבעיה בדרך של מסע ומתן עם חברת הביטוח, בחלק אחר של המקרים אין ברירה אלא להגיש תביעה כנגד חברת הביטוח, במסגרת התביעה שתושתת על פוליסת הביטוח, לטעון את הטענות הנוגעות להפרת ההתחייבויות של חברת הביטוח, לתמוך את התביעה בראיות כמו חוות דעת רפואיות או נתונים אחרים, תלוי בפוליסה. ישנן פוליסות שלמעשה מוגבלות למקצועות ספציפיים, ישנן פוליסות יותר רחבות, כל פוליסה והתנאים שלה, ולכן בגין כל פוליסה יש לבנות את האסטרטגיה המתאימה לה, כשבשורה התחתונה, כאמור, היה ולא מגיעים להבנה עם חברת הביטוח, אין ברירה אלא לנהל תהליך המשפטי בדרך של הגשת תביעה כנגד חברת הביטוח. בתי המשפט בחלק גדול מהמקרים מתערבים כבר בשלבים מוקדמים, בחלק נכבד מהתיקים הפרשה נגמרת הרבה לפני שהתיק מגיע לשמיעת ראיות בתיק, דהיינו בית המשפט מתרשם מחוות דעת, מנתונים כאלה ואחרים, בחלק מהמקרים הוא שולח את הצדדים לגישורים, כך שסטטיסטית חלק גדול מהתיקים מסתיימים לאחר הגשת תביעה ועוד לפני שמתחילים להישמע העדים בתיק. כאמור, כל מקרה חייב להיבחן לגופו, מדובר פה בסוגיות משפטיות כבדות משקל, ומשכך ההתנהלות בהקשרים האלה חייבת להיות בהתאם. תודה רבה.